איך מתעשרים או מגיעים להישגים כלכליים ברמה האישית, ואני חושב שהפינה הזו חשובה עכשיו לכל מאזין, לכל צופה ולכל צופה שלנו. בכור עורך האתר הפרשנות ג'י פלנט, היום אתה פחות בענייני המזרח התיכון, נכון? קצת התחיל לשעמם אותך, אני לא חושב. לא, לא משעמם אותי, אבל בעצם העוצמה הכלכלית שלנו היא גם העוצמה הביטחונית, למשוך עולים, למשוך השקעות, להגיע ולהתעצם. כך שזה חלק מה... כן, התפיסה המזרח תיכונית הרחבה. טוב, אז אחר כך נגיד אולי משהו שהוא קצת... וזאת הזדמנות לפנות אל הצופים ולדבר איתם ולהמריץ אותם. המדריך. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. המדריך למתעשר. לא רק זה. מדינת ישראל, תראו, ראיתי את התוכנית עד עכשיו, ובסך הכל עוסקים בהסקנות הפוליטית הרגילה, שאותי ממש לא מעניינת, אותי מעניינת מדינת ישראל, ומרוב שעוסקים בעצים לא רואים את היער, והבנק העולמי נתן למדינת ישראל החודש את התוצר, GDP, התוצר שלנו כבר 400 מיליארד דולר, שזה המון. לפני 15 שנה היינו 105 מיליארד, כלומר אנחנו פי ארבעה. זה דבר פנומנלי. ומצאתם את זה בעיתונות הכלכלית? קצת כן. האמת היא קצת כן. ראיתי גם שהתוצר לנפש עלה מאוד מאוד, והגענו ל-40 אלף, נכון? יותר, אבל חכה, חכה עם זה. עוד דבר קרה, כן, הזינוק שלנו ברבעון האחרון הוא 5%. כן. על המס, בהתחלה אמרה 5.2, אחר כך 4.8, סגרו את זה על 5%, שזה פנומנלי. רק לשם השוואה, איטליה 0.1 ברבעון האחרון. כן. מה היה שם עוד? גרמניה 0.4. ספרד או מי שם, אנגליה 0.2. גרמניה 0.4. טורקיה 1.3. רק סין 6.4. וזה אגב ירידה מבחינתם, כך שיש לנו עדיין למה לחתור עם 5% שלנו. והנשיא טראמפ שברך הלילה את ראש הממשלה ואמר לו שישראל הפכה למעצמה, והיא בהחלט מעצמה לא רק אזורית, אלא גם בספקטרום העולמי, כן? הנשיא טראמפ הביא אותם ל3% ואנחנו 5%. מה שמחזיר אותנו למה שאתה אמרת, GDP per capita, Gross Domestic Product, התוצר לנפש, על פי האקונומיסט מדצמבר 2018, אנחנו 42 אלף דולר.
ואם אתם מוצאים את זה מותאם לכוח הקנייה, מה שנקרא PPP, זה 41 אלף דולר. ואלה נתונים מדהימים, כי מדינת ישראל לפני 15-20 שנה הייתה 15 אלף דולר, והיום 40. הפכנו ממדינה ענייה. יגידו האזרחים, איננו מרגישים את זאת בכיס בכלל, יוקר המחיה שוחט אותנו. קודם כל, מדינת ישראל פחות יקרה ממה שהייתה בעבר. דבר שני, זאת טענה מקובלת בתוקבקים, תמיד שאני מדבר על זה, אז את הבכיינים הרגילים. לא רק בתוקבקים, זה הלך הרוח. זה עם ישראל. גם כשהוציאו אותו ממצרים, הוא בכה על סיר הבשר. הם תמיד בוכים. אבל באמת לא רואים את זה? באמת לא רואים את המחלפים ואת הכבישים ואת הגשרים ואת הנמלים ואת שדות התעופה? אבל אי אפשר ללכת למכולת עם הגשרים. זאת מדינה על גלגלים. תראי, הסוציאליזם מדבר על החלשים. אם טוב לחלשים, טוב לכולם. הקפיטליזם מדבר על החזקים. אם טוב לחזקים, הם יקימו מקומות עבודה, ואז יהיה טוב לכולם. טוב, הבטחת לי את השיר פה, אין לי זמן לכל הדבר הזה. אין לי להתשיר וללכת הביתה. פעם בשלושה שבועות אני מגיע לאיזה 5 דקות, רגע. רוב האנשים ימצאו את עצמם בין הקפיטליזם לסוציאליזם, איפה הם נמצאים. אז כך, הסוציאליזם מאמין בלתת קצבאות. הקפיטליזם אומר, אנחנו ניצור מקומות עבודה, וזה מה שהנשיא טראמפ עושה, כדי שאנשים יעבדו, ואז רמת החיים תעלה. רק לשם השוואה, 41-42 אלף דולר לנפש, זו הרמה של צרפת, זו הרמה של בריטניה, איטליה למשל 36 אלף דולר, ספרד 32, יוון... 18. פחות. יוון עם ה-19 אלף שלהם הם מרוצים. אבל ישראל היום הוליכה את אירופה. אז איך נגיע לרמה גלובלית של 50 אלף דולר? ותכף אני מגיע להתעשרות האישית. רק רגע. כי תכף יקבל לנו זמן ואני פה לא אעשה פה בלי התעשרות אישית. כמה זמן יש לנו? כמה זמן יש לנו? לא יודע. כמה יש לנו זמן? כמה יש לנו זמן? יש לנו. יש לנו, נהדר. לא נדע. כל זה קרה בלי הגז. באולפן הזה, לפני מספר שנים, הגדרתי את העצירה של הגז שלנו, אם אתם זוכרים, כמגה פיגוע כלכלי. ישבה לידי פוליטיקאית שעכשיו פרשה, והיא הייתה נגד הגז. וכל זה קורה עוד לפני עסקת הגז, שתהפוך את מדינת ישראל ברמה האישית למדינה עשירה מאוד. הגז משתחרר, והחודש... מדינה ערבית מתחילה לממן אותנו, וזאת מצרים. כאשר מתחיל הייצוא הניסיוני של הגז למצרים, הגענו למצב... בוא נראה כמה זמן ייקח עד שקיצונים מצרים יפוצצו את הצינור, כפי שעלו קולות בירדן לפוצץ את הצינור. הוא צינור ימי, כך שהם יצטרכו קומנדו ימי, זה אפשרי. כן. אבל תמיד אתה יכול לסגור את השיבר. אם הכסף לא מגיע, הם לא יעשו את זה, כי יש פה חברה אמריקאית, נובל אנג'ר, הם לא יעשו, המצרים ישלמו. אבל הגענו למצב שמדינות ערב מממנות את החלום הציוני. אשרינו. כל זה קרה לפני הגז. היום, בדיוק היום, וזו הייתה הסיבה גם לפינה שלי, נמצא פה, כמובן, התקשורת לא מדווחת על זה, כי תפקידה של התקשורת לא לדווח על מה שקורה. היא לא מדווחת על המציאות. היא יוצרת את המציאות. כאן נמצא היום שר האנרגיה של ארצות הברית, ריק פרי. ידעתם את זה? ידענו את זה. יפה. אכל אצלי ארוחת ערב אתמול, ג'דרה. במקרה שלך אני בטוח שזה גם קרה. ריק פרי נמצא פה. למה הוא נמצא פה? אגב, אתמול היה בכותל והיה ביד ושם. למה הוא נמצא פה? מפני שהאמריקאים רוצים לקדם את צינור הגז מישראל לאירופה. מה שנקרא East Med.
הייתה מרקל, היא עדיין פה, והיא רצתה לקנות גז מפוטין, מה שנקרא נורד סטרים 2, זה הצינור שהיא רוצה לקנות. בא הנשיא טראמפ הגדול, ואמר לה, סליחה, אנחנו אמריקאים שומרים עליכם, על אירופה, משקיעים טריליונים בנאטו לשמור עליכם מרוסיה, ואתם עכשיו תלכו לקנות גז במיליארדים מרוסיה? שפוטין ישמור עליכם מרוסיה. היא אמרה לו, אז מאיפה נקנה אנרגיה? הוא אמר לה, תקני מישראל. ישראל, כפריסין, מצרים, האב גדול, ארצות הברית תומכת בצינור מישראל לאירופה, ויש פה התכנות כלכלית. וזה מה שהוא בא לעשות כאן. תארו לעצמכם, היינו מקשיבים, הקשבנו 10 שנים, לאלה שרצו להשאיר את הגז באדמה. אצלכם בתוכנית הזאת היו אנשים שאמרו את השטויות הללו. ולכן אנחנו נתאשר. כל זה קורה ברמה הלאומית. ברמה האישית כבר אלוהים אדירים. עוד מילה אחת. אני חייב להזמין מכונית חדשה. עוד מילה אחת, אתה תזמין. עוד מילה אחת על מדינות ערב. אם אנחנו 42 אלף דולר לנפש, מצרים 2,100, ירדן 4,200, לבנון 9,000, וכל היתר לא קיימים. מתעשרים או מגיעים להישגים כלכליים ברמה האישית, ואני חושב שהפינה הזו חשובה עכשיו לכל מאזין, לכל צופה ולכל צופה okay. שלנו. אני רואה אנשים שאומרים לי, אני לא גומר את החודש, אז אני אומר להם, אז אתם לא יודעים לעבוד. כל אדם, גבר או אישה, יש לו תכונה מיוחדת לו, איזשהו כישרון אישי שלו, ואפשר להקים עסק קטן. פעם היינו מקימים עסק קטן, היינו שמים פמפלטים בתיבות הדואר, הקמתי עסק. היום, בעידן הרשתות החברתיות, אפשר להגיע, אם משקיעים 20 שקלים ביום, וזה אפשר, כל אחד יכול לעמוד בזה. משקיעים בקידום, בגוגל ובפייסבוק וביוטיוב, שזה חינם, אפשר להגיע לאלפים של אנשים, לעשות את זה באנגלית למיליונים. כל אחד יש לו כישרון, זה כותב, זאת יוצרת, זה מבשל, זאת אופה, זה יוצר באיזושהי צורה. עסק קטן שעם הזמן יגדל, לא צריך לוותר על מקום העבודה, לעשות את זה בערב ובלילה, ולא יאמינו לאן יגיעו, לעשות את זה בצורה מושכלת. אני פונה עכשיו אל הצופים, תקשיבו לי, זה הגורל שלכם. למה יש לי אינטרס בזה? כי הקידום שלנו זה עסקים הקטנים. עוד עשרות אלפי עסקים בתוכנית הרבת תפוצה שלכם, ואנחנו מגיעים להישגים גדולים. לעשות את זה בשום שכל, ללמוד איך מפרסמים בגוגל, ובפייסבוק, כל אחד יכול לעשות סרטונים לבד ובחינם. לא תאמינו לאן תגיעו. כשאתם רואים אחרים שמצליחים, למה שאתם לא תצליחו? אם נעשה את זה ברמה לאומית, נגיע ל$50,000 ול$60,000, כי במדינה שלנו חיים האנשים החכמים והחרוצים בעולם. ואני הייתי בעולם וראיתי את הדברים הללו. אין שום סיבה שהם לא יגיעו להישגים גדולים. פשוט לא לימדו אותם. לשבת בבית, ללמוד דרך יוטיוב וגוגל איך עושים את הדברים, ואחרי כמה חודשים לזנק עם עסקים, רמת החיים הפרטית תשתנה, ורמת החיים הלאומית שלנו. יושבים עכשיו אנשים בבית ועומדים מול הטלוויזיה, מוחאים לך כפיים. והם יוצאים לדרך חדשה שתביא אותם להישגים אישיים פנומנליים. אבל לעשות את זה בצורה מושכלת, לא למהר, להשקיע מחשבה וללמוד. ללמוד כל הזמן. הטכנולוגיה משתנה. כל אחד, אברי, יכול היום לעשות צילומי וידאו בסלולרי שלו ברמה של HD, ולהגיע להישגים אישיים. דוקטור גיא בכור, תודה רבה. תודה רבה, דוקטור גיא בכור. תודה רבה.